טוב, צומת אלי דרך אגב לשאלתכם, אז אנחנו שהתחלנו את EarlySense בעצם, ישבנו בבניין ברחוב צבי 12, בצומת אלית, ממש מאחורי צומת אלית, דירה של מספר חדרים, שלאט לאט התרחבנו לעוד קומה ועוד קומה, והיום אנחנו יושבים בבניין משה אביב, אז משם צומת אלית. אבל כבר אז בדירה הקטנה הזאת התחלנו עם משאבים מאוד מאוד מצומצמים, לראות איך אנחנו בזמן מאוד קצר נותנים מענה לצורך אמיתי שהתפתח בשוק. בשוק המדיקל דיווייס, השוק הרפואי, בכל המחלקות שאינם מחלקות טיפול נמרץ, מה שנקרא פוסט-אקיוט קר, מחלקות פנימיות, כירורגיות, אורתופדיות וכולי, בעצם קיים איזשהו פער בין היכולת של המחלקה לטפל בחולים עם אותו טכנולוגיה שהייתה להם במשך עשרות שנים, לבין החולים שהופכים להיות יותר ויותר מורכבים. החולים שהיום נמצאים בטיפול נמרץ בעבר בכלל לא היו חיים, החולים שהיום נמצאים במחלקות פנימיות ומחלקות כלליות בעבר אולי היו בטיפול נמרץ, היום הם נמצאים במחלקות פנימיות ואין להם ניטור רציף, ואין דרך לנטר אותם בצורה רציפה שהיא גם נוחה ומתאימה למהלך המחלה, למהלך ההמלצות שרוצים כמה שיותר מהר להחזיר את הבן אדם להיות יותר אקטיבי ולא להיות מחובר לכל מיני מכשירים וכולי. ומעבר לכך יש את המחלקות השיקומיות והלונג טרם קר, ששם גם כן עוד פחות יש טכנולוגיה. EarlySense פיתחה סנסור שנמצא מתחת למזרן. הסנסור קולט את הוויברציות המכניות שהגוף מייצר. כל הוויברציות המכניות האלה נכנסות לתוך ה-Bedside Unit שלנו, שאחר כך נכנס ל-Central Station, והמערכת מפיקה את הפרמטרים הבאים, דופק שכולל Heart Rate Variability, קצב פעימות לב, אלרטים על טרשולדים, נשימה, קצב נשימה לדקה. אני מתגאה בזה שהמערכת שלנו היא המערכת בעיניי המדויקת ביותר במדידת נשימה היום שיש, היות ושאר המערכות שקיימות הרבה פעמים תלויות בתנאי הסביבה, והמערכת שלנו מתמודדת יפה מאוד בסביבה שהיא קונטיניוס, בתי חולים, מזרונים אקטיביים וכולי. המערכת שלנו גם כן נותנת התראות למניעת נפילות בחולים שיש להם סכנת נפילה, ויש לנו חבילה שלמה לזיהוי מוקדם של מי שעלול לפתח פיצי לחץ, ופתרון איך לעזור למנוע את פיצי הלחץ ולשפר את מצבם. מעבר לכך, מתוך הפרמטרים הבסיסיים שלנו, אנחנו גם יודעים על זה, ייצרנו שכבות נוספות, והשכבות הנוספות מאפשרות לנו לעשות sleep staging ברמה שמחוץ למעבדות השינה, זה בעצם מתחרה בכל מוצר אחר שיש בשוק, מבחינת דיוק, מבחינת יכולות. כל הפרמטרים שלנו, המוצר שלנו הוא מוצר רפואי, יש לו 510K, וכל הפרמטרים שלנו הם פרמטרים שעברו ניסויים קליניים, עברו תיקוף מדעי, ובניסויים בלתי תלויים המערכת שלנו מתגלה פעם אחרי פעם במערכת המדויקת ביותר מבין המערכות שנבחנות, למרות שהיא לא נוגעת בגוף האדם. אנחנו משנת 2007 בעצם מותקנים בבתי חולים, וכבר באתר הראשון שבו אנחנו ניסינו, ובעצם אנחנו מאז מייצרים את הדאטאבייס הגדול ביותר שקיים של continuous measurements, מידע שאנשים נכנסים למיטה, מרגע שהם נכנסים בצורה אוטומטית, המערכת אוספת את כל הפרמטרים הפיזיולוגיים שלהם, ובעצם יש לנו עשרות טרות של מידע. לאחרונה החולה המיליון השתמש במערכת שלנו, ואנחנו השנה מתכוונים כנראה להגיע לחולה השתי מיליון, וזה אומר שאנחנו בקצב צמיחה מאוד משמעותי. וכל הדברים האלה הם דברים שאני אגע קצת באיפה מטלאב נכנסה כחלק מהחיים שלנו. המוצר שלנו נראה ככה, ככה נראה הסביבה, נראה את הסביבה הקלינית, סנסור שנמצא מתחת למזרן, יש מוניטור שהוא אחד משתי המוניטורים, אני עוד מעט אראה לכם את השני, אבל יש פה מוניטור שאוסף, עושה ניתוח לסיגנלים הביולוגיים, מנתח אותם, שולח אותם לסנטרל סטיישן, תחנת האחיות,
ומשם המידע גם כן עולה לענן, ובענן אנחנו עושים ניתוחים שמאפשרים לנו לעשות אפילו ניתוחים אפידמיולוגיים וניתוחים של טרנדים שקורים באוכלוסיות, ולא רק בין בתי חולים ולא רק בבית חולים. וכמובן כל המידע הוא מידע שאנחנו מסתכלים עליו ומנתחים אותו, מידע שאנחנו משתמשים בו כדי לשפר גם את האימפלמנטציה הקלינית שלנו וגם ללמוד עוד ועוד דברים, שכבות רבות של Machine Learning ו-AI שנבנות על המידע הזה, שהוא מידע מאוד משמעותי. ודרך אגב, אנחנו קונים לא מעט דאטה של רפרנס כדי שנוכל לאמן את הנתונים שלנו, ודאטה של רפרנס אומר שבתי חולים שמספקים לנו את כל הנתונים של מה קרה עם החולים שהיו על המערכת, ויש לנו שכבות שמאפשרות לנו לעשות עוד ועוד דברים. המערכת, כאן אפשר לראות אותה שוב ונעבור הלאה. מה בעצם אנחנו רואים כאשר מתקינים את המערכות שלנו, ולא רק בניסויים קליניים שאנחנו ערכנו, אלא גם בניסויים קליניים עצמאיים שערכו הלקוחות שלנו? אז אני אתחיל מזה ש86% ממקרי ההחייאה, הקוד בלו שאתם רואים פה בצד ימין, 86% ממקרי ההחייאה נמנעים. לא צריך להחיות חולים שמגיעים למצב של קרדיאק ארסט או דברים מהסוג הזה, רספירטורי דיפרשן, כל מיני נושאים כאלה שמתפתחים בבתי חולים, אז אנחנו מונעים את רוב רובם של ההפתעות בעצם. אנחנו מורידים את כמות פיצי הלחץ ב-64%, מורידים את ימי האשפוז בטיפול נמרץ, למרות שכמו שאמרתי בהתחלה, מי שזוכר, אנחנו לא מותקנים בטיפול נמרץ, עדיין אנחנו מצליחים להוריד את ימי האשפוז בטיפול נמרץ, בגלל שאנחנו או שמאפשרים לטפל בחולה במחלקה, בלי להגיע בכלל לטיפול נמרץ, או שאם הוא כבר מגיע לטיפול נמרץ, הוא מגיע במצב הרבה הרבה יותר מוקדם, בשלב הרבה יותר מוקדם, הרבה לפני שאיזשהו אירוע משמעותי יתפתח. אנחנו גם מפחיתים 43% מהנפילות, בגלל שלא כל הנפילות קורות במיטה, אבל אלה שקורות במיטה אנחנו מצליחים את רובן למנוע, ובאופן כללי אנחנו מורידים את ה-length of stay, זה הזמן שהחולה נמצא במחלקה עצמה. אז MATLAB. MATLAB מלווה אותנו בעצם מההתחלה ששאלנו את עצמנו את השאלה הקשה, יש לנו מערכת שמצריכה כל כך הרבה כוח ושרירים של עיבוד אות, וכל כך הרבה אלגוריתמאים וכל כך הרבה יכולות, אבל יש לנו מעט יחסית משאבים ככל סטארט-אפ ישראלי. מה שהחלטנו זה לקצר את התהליך שבו קיים צוות אלגוריתמים ואז קיים צוות עיבוד אות שעובד ומתרגם את האלגוריתמים ל-C ומנסה לעבוד עם האלגוריתמים, ושם יש גם צורך ביותר אנשים, סך הכל כחברה, וגם הרבה פעמים עניינים של תקשורת שהיא הרבה יותר קשה, פער בידע, פער בידע בין אנשי אלגוריתמים שהם מגיעים עם הידע הרלוונטי לבין לפעמים מתכנתים שעשו הסבה ועדיין לא תמיד מבינים את המשמעות של הניואנסים באלגוריתמים השונים. התחלנו עם MATLAB Compiler Runtime Environment, שזה בעצם מאפשר להריץ על פלטפורמות של x86, על פלטפורמות של PC, את האלגוריתמים שהם לא היו כתובים בכלל ב-C, הם בעצם היו נכתבים במטלאב ורצים ב-real time, בכלי הזה שנקרא Runtime Environment של MATLAB. זה אפשר לנו לייצר את הדור הראשון, ובעצם חודשים ספורים אחרי שהתחלנו כבר יכולנו לשים את המערכות בבתי חולים ולהתחיל לאסוף נתונים, להתחיל ללמוד מה השוק צריך, פידבקים מהיוזרים, להבין שהמערכת שהתחילה בצורה של מוניטור של טיפול נמרץ די מהר הפכה להיות למערכת שהרבה יותר דומה לאייפון עם מסך מגע וכולי, והכל בנגיעה אחת. אז את כל הדברים האלה לא היינו יכולים להבין בזמן אם לא היינו יורדים מאוד מאוד מוקדם בשלב מאוד התחלתי. והאלגוריתמים בעצם, כמו שאתם תמיד יודעים, במטלאב אפשר לפתח את האלגוריתמים בסדרי גודל יותר ממה שהיה לוקח לכם לכתוב אותם ב-C ולדבק וכולי, וזאת הסיבה שהצלחנו להגיע עם אלגוריתמים מאוד בשלים בשלב מאוד מאוד מוקדם. אחרי זה כמובן הבנו שלא נוכל להמשיך להיות עם פלטפורמה שהיא פלטפורמת PC, גם במערכות האלה הפלטפורמה בפנים הייתה PC, היות ויש צורך בהורדת עלויות, רצינו להיכנס לשווקים נוספים, רצינו להיכנס לשווקים פחות עשירים מהבתי חולים, לפוסט-אקיוט קר, skilled nursing facilities, ואז החלטנו להיות בין הראשונים בעצם שניסו את המטלאב קודר ואת המטלאב קומפיילר. אמרתי, באותה תקופה יש לנו שתי אופציות, אחד להקים צוות
שיתרגם את כל הקוד שעשינו במטלאב, שכבר היה קוד משמעותי, לתרגם אותו ל-C, לעצור הכל בעצם בערך לשנה של עבודה, עד שמגיעים למצב שבו אתה מגיע לתוצאות אקוויוולנטיות, וצריך להגיש מחדש גם כן, היות ועושים שינוי טכנולוגי וכולי. החלטנו ללכת על האופרינג של מטלאב, ובאמת חסכנו הרבה מאוד חודשים של עבודה, אחרי מספר חודשים שבו למדנו את הקודר ולמדנו לעבוד איתו, אז הצלחנו לייצר מערכת שאפשר לקמפל אותה לטרגטים שונים, ואז בעצם זה פתח לנו עולם שלם של אפשרויות. פה אתם רואים את המוצר הראשון שעבר קודר, שהוא יושב על מעבד ARM-Cortex A8, זה, הדבר הזה, זו קסטה שנכנסת לתוך מוניטור של וולש אלן, שזאת חברה שמוכרת מוניטורים, אחד מתוך המודולים האפשריים, ושם התחלנו, המשכנו עם אותו סוג של מעבד לאינסייט, שאפשר לנו להיכנס לתחום של פוסט-אקיוט קר, להיות במקום שהמערכת אפשרית לרכישה על ידי לקוחות עם יכולות פיננסיות פחות משמעותיות מבתי חולים, ואפילו עשינו מספר ניסיונות בתחום של פיתוח מוצר ביתי, עם סנסור שמתקשר או בבלוטוס לסמארטפון, וכאשר העיבוד נעשה חלקו בסמארטפון, חלקו בענן, ואותו דבר על רוסברי פאי, מגוון רחב מאוד של מעבדים דומים אך שונים, ואת כל הדברים האלה בצורה אופטימלית, מטלאב קודר ומטלאב קומפיילר אפשרו לנו לעשות, והאמת המעבר מהפלטפורמה הראשונה לשאר הפלטפורמות היה כמעט מיידי. מה-X86 עד הקוד הראשון של C, לקח טיפונית יותר זמן, אבל זה לקח לנו לעשות קצת אופטימיזציות, וזה היה בעצם תקופה שבה מטלאב רק הוציאה את המוצר הזה לשוק, ובהחלט עזרו לנו עם אתגרים שחווינו בתחילת הדרך. היום אנחנו עושים גם הרבה מאוד אימפלמנטציה של ביג דאטה, לוקחים את הדאטה הגדול שיש לנו, מריצים AI, מריצים Machine Learning, ואת המודלים שיש לנו, שאנחנו מריצים בעצם אופליין, אנחנו בסופו של דבר מעבירים לכל יחידת קצה, בסופו של דבר המודל הוא הופך בסופו של דבר לנוסחה או לעץ החלטות, והדברים האלה יורדים עד לכל יחידת קצה, ולכן עדיין משתמשים בשרירים של יחידות הקצה. מה הרווחנו בעצם? לא צריך גם צוות אלגוריתמים וגם צוות software signal processing. שיפרנו בהרבה את התקשורת, כאשר האלגוריתמים הם אלה שמקבלים בעיות מהשטח, הם אלה שחווים שטח, הם אלה שמבינים מה המשמעות של כל החלטה שהם עושים באלגוריתמים, לאן זה מגיע, והם לא נשארים בגדר של מדען שמנותק. הצוות אלגוריתמים הוא accountable, הוא יודע שהוא פוגש את הבעיות אם הוא בעצמו יצר אותם, וזה מאפשר גם מחויבות גדולה יותר. הקוד עצמו, ב-by product שלו, הקוד עצמו שנוצר, הוא קוד שהרבה הרבה יותר קשה לעשות לו reverse engineering. מי שניסה להסתכל על הקוד שהמכונה מייצרת, הוא קוד שמאוד מאוד קשה להבין אותו, וגם אם המערכות מגיעות, ויש לנו מערכות גם בשוק הסיני, אז גם אם מגיעות לשם, אנחנו מאמינים שמאוד מאוד קשה לעשות לקוד הזה reverse engineering, ועד היום בכמה שנים האחרונות לא ראינו אף אחד שהצליח לעשות משהו דומה לזה. ה-time to market, כמו שאמרתי, היה מאוד מאוד מהיר, הרבה פחות באגים של תוכנה, הרבה פחות באגים שקשורים לאינטגרציה, וזה אפשר לנו כל השנים להיות עם קבוצת אלגוריתם גדולה יותר ממה שיכולנו להרשות לעצמנו אם היינו בוחרים בדרך אחרת. התוצאה של זה, זה סדרה של מוצרים, של סנסור שיכול להיות מתחת למזרן או בכיסא, או בפוסט אקיוט קר או בבתים, ומידע שיכול לעלות לענן, מאפשר לנו להיות continuous, להיות כל הזמן עם העיניים שלנו על הלקוחות שלנו, להיות כל הזמן עם העיניים שלנו על הדאטה, ולהמשיך ולפתח עוד ועוד שכבות של יכולות. היום המערכת שלנו יודעת לזהות זיהוי מוקדם של major events וזיהוי מוקדם של moderate events, אז במודרט אבנטס נכללים אירועים כמו ספסיס, במייג'ור אבנטס זה דברים כמו שקורים לפני קרדיאק ארסט, דברים שקורים לפני כשל כללי מערכתי, לפני נפילת לחץ דם וכולי. ההצלחה הזאת
שהתחלנו אותה די בהתחלה, מבחינת האמינות של המערכת, הובילה שיחות כבר בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, עם פרטנרים שיותר מאוחר הביאו לנו אפשרויות ועסקאות שאני מאמין שלא היינו יכולים להשיג אחרת. היום כל מיטה של חברת הילרום, זאת חברת המיטות שמוכרת הכי הרבה מיטות לבתי חולים ברחבי העולם, בעצם מספר חודשים, מיוני 2018, כל מיטה מכילה סנסור של EarlySense, ההארדוור שלהם מבוסס מעבד גם של ARM, והמערכת שלנו מאפשרת לעשות אקטיבציה ל-EarlySense על כל מיטה של הילרום שנמכרת היום בשוק. האינסייט שלנו משמש אותנו גם בבתי אבות, פוסט-אקיוט קר, וגם יודע להתחבר, וחלק מהאופרינג של פיליפס גרדיאן, בעצם פיליפס יכול למכור את המוצר גרדיאן שלו ביחד עם האינסייט של EarlySense, ויש לנו עוד מספר לא מבוטל של שיתופי פעולה. אנחנו היום בעיקר מתעסקים בפוסט-אקיוט קר, והפרטנרים שלנו בעיקר בפרופשנל קר, בבתי חולים, ואנחנו מתחילים להסתכל כבר ולפזול לשווקים הגדולים יותר, לכיוון הבית, ניהול מרוחק של חולים ששוחררו מהבתי חולים, הוספיטל את הום, כל הדברים האלה, יש הרבה מאוד אינישיאליזיישנס שאנחנו מעורבים בהם, שאנחנו משתפים בהם. מי שמכיר את הניסוי הגדול שנקרא בייסליין של גוגל, אז הניסוי שלהם הוא ניסוי שיגיע ל-10,000 משתמשים, היום EarlySense זה סנסור פלוס אלגוריתם שלנו שיושבים בענן של גוגל, שזה מערכת שנמצאת כחלק מהניסוי הזה, אוספת דאטה, מנסה לזהות זיהוי מוקדם של אירועים, נכון לעכשיו הם גם כן מנהלים עם המוצר הזה ניסויים קליניים ועוזרים בניהול ניסויים קליניים ובקרה שלהם, מאפשר לנו הרבה הרבה מאוד דברים. כמו שאתם רואים, לאורך כל הדרך אנחנו מסתכלים ונעזרים בכלים של MATLAB, משתדלים לעזר בכלים המתקדמים ביותר, שמאפשרים לנו באמת להגיע לשוק מוקדם ולהשיג את ה-value של ה-core technology שלנו, שזה בעצם סנסור ואלגוריתמים.